ערב טוב לכולם, אני חייב לומר שבאמת אנחנו כולנו אני חושב מתרגשים. אני חושב שזו פעם ראשונה שממשלת ישראל מחליטה להיכנס לאיזשהו יעד בהיבט של עידוד עלייה כגורם מתכלל בצורה עמוקה ורצינית. נעשתה פה עבודה מאוד סיזיפית של הרבה מאוד אנשים, ואני חייב לומר שזה מתחיל מההובלה של השרה, שזה התחיל בשינוי שם המשרד למשרד העלייה והקליטה, מתוך הראייה שלה שיש מקום לגורם ממשלתי מתכלל בתחום הזה כדי לעודד עוד עלייה למדינת ישראל. האמירה עד כמה העלייה היא יעד לאומי שלנו היא אמירה שאנחנו מלווה אותנו לאורך כל שנות קיומה של המדינה, והיום אני חושב שזה פעם ראשונה שהממשלה לוקחת בעניין הזה הובלה, ואני מקווה שהתוכנית הזו, האמירה הזו כאן, היא סנונית ראשונה. חשוב לי באמת להודות לצוות היועצים שליווה אותנו בהכנת התוכנית, שנמצאים כאן איתנו, ברי בר ציון, רפי בר זילאי וטוב מימון. עשו לילות כימים והקפצנו אותם ושיגענו אותם, לקחנו אותם לירושלים בערבים ועוד ישיבות ועוד ישיבות כדי להוביל למהלך הזה. תראו, המהלך הזה נולד ראשיתו בעצם באיחוד כוחות. אני חושב שאחת הבשורות כאן היא שיש היום איחוד כוחות בין מספר שותפים שכולם רואים את טובת המטרה. משרד התפוצות ומנכ״ל משרד התפוצות דביר כהנא, השותף שלנו לדרך שלו, יכול היה להגיע לכאן. הסוכנות היהודית, ההסתדרות הציונית העולמית, קרן היסוד, כל הגופים הלאומיים שעוסקים בנושא באו ואמרו, אנחנו שמים עכשיו את כל המחלוקות והאגו והוויכוחים היומיומיים שיש בינינו בצד, וכמו בכל ארגונים ממלכתיים טובים יש ויכוחים כאלה, שמים אותם בצד ומסתכלים עכשיו נכוחה על המטרה. אנחנו מבינים שיש היום חלון הזדמנויות בצרפת, אנחנו מבינים והבנו באמצע השנה שעברה שמתחיל להיות גידול באחוזים ניכרים בעלייה מצרפת, ואנחנו צריכים לתת על זה את הדעת ולהיערך, כדי שלא יהיו לנו חסמים ולא יהיו לנו פקקים בדרך שבגללם עולה יחליט שהוא מאגר לקנדה או לאוסטרליה ולא לישראל. אז א', אני רוצה להודות שוב גם לשותפים בדרך הזו, כי גם הם השקיעו בעניין הזה הרבה מאוד מאמצים, ועוד ימשיכו להשקיע, כי עכשיו אנחנו רק מתחילים את העבודה האמיתית. עד עכשיו תכננו, עכשיו אנחנו צריכים להתחיל לעבוד. כמה דברים לגבי למה צרפת? צרפת היא מדינה מבחינתנו מאוד מאוד מעניינת ומאוד מאתגרת. סך הכל אנחנו מדברים על מאפיינים מרכזיים של 300,000 בעלי זיקה תרבותית לישראל שלא מחוברים לקהילה ונוטים להתבוללות. אנחנו מדברים על עוד 700,000 איש שנמצאים במעגל השלישי של זכאי חוק שבות, שגם הם פחות קרובים לקהילה. ואנחנו מדברים על עוד אנשים עם זיקה, 200,000 איש עם זיקה חזקה לישראל, שקשורים לקהילה, שקשורים לישראל, שמבקרים, אפשר להגיד, בבית הכנסת לפחות פעם אחת בשנה. וגילינו במחקרים שעשינו, 30% מהם לומדים בחינוך יהודי. 75% ביקרו לפחות פעם אחת בישראל. 59% יש להם כאן בעלי קשרי משפחה בדרגה ראשונה, ואחד הנתונים המעניינים הוא ש-36% מהם שוקלים עלייה. זאת אומרת שאם אני מסתכל על הנתונים באופן אובייקטיבי, אנחנו יכולים להגיד שכ-80,000 מיהודי צרפת, מתוך ה-200, מתוך אלה שהזיקה שלהם חזקה, שוקלים היום ברצינות עלייה לישראל. ורק שליש מהם רוצים להישאר בצרפת. זה קורה בתקופה שבה צרפתים רבים מוצאים את עצמם מאגרים למדינות העולם, ואנחנו רואים שיש גל הגירה של יהודים שהוא מתרחב מארצות מערב אירופה לארצות מערביות אחרות. אם זה בגלל היבטים כלכליים, אם זה בגלל היבטים אחרים, אבל אנחנו רואים שיש הגירה ממערב אירופה לאמריקה, אנחנו רואים שיש הגירה ממערב אירופה לאוסטרליה, וגם היום, אצלנו, אנחנו רואים גידול במספר העולים ובמספר המשתתפים בתוכניות ובמספר הפונים לגלובל סנטר. אחד האינדיקטורים שהיה לנו כבר במהלך הדרך, כשהיינו בתוך התוכנית, ואחד הנושאים שעלו, שגם הצביעו על החשיבות של שיתוף הפעולה הזה, זה שגילינו כתוצאה משיתוף הפעולה, שנוצר הרבה לחץ על הגלובל סנטר של הסוכנות. מפניות ממוצעות של 2,000 פניות בחודש מיהודי צרפת, הם הגיעו בחודשים העמוסים ל-18,000 פניות, בחודש נובמבר.
זה גידול שהוא בלתי נתפס והוא מצביע על רצון אמיתי שיש בקרב הקהילה לעלות לישראל. אפילו שיש שם רבות מהפניות הן פניות חוזרות. עדיין זה מצביע על איזשהו מנגנון שהוא מאוד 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 מחייב אותנו להיערך. כמובן שהמצב הכלכלי שבכלל נמצאת בו אירופה בשנים האחרונות הוא גורם דוחף. אנחנו מדברים בכלל במערב אירופה על אחוזי אבטלה מאוד גבוהים בקרב צעירים. אנחנו מדברים על התעניינות בהגירה בקרב הצעירים, ובעיקר בוגרי האוניברסיטאות, ששם אחוזי האבטלה הם עוד גבוהים מהממוצע. התגברות גילויי האנטישמיות, אף על פי שאני חייב לומר לאורך כל הדרך, וגם בביקורים שעשינו בצרפת וגם המחקרים שעשינו, אנטישמיות הייתה תמיד. כמעט בכל מקום שבו יש יהודים, אז גם יש אנטישמיות או הייתה אנטישמיות. אבל אני לא חושב שהייתי שם את הגורם הזה כאחד הגורמים המרכזיים, אבל פתאום שגם הנתונים האחרים מתחילים להיות בעייתיים, אז גם הנושא של האנטישמיות מצטרף למכלול השיקולים. הנושא האחרון, שהוא אחד הנושאים לדעתי, שהוא האתגר הכי גדול בפני ממשלת ישראל, ובכלל בפני יושב פה שר החקלאות, יושבים פה חברי כנסת, זה התפיסה של מדינת ישראל כסטארט-אפ ניישן. היום מדינת ישראל, ללא קשר לתפיסה הציונית ולתחושה הציונית, היא יעד אטרקטיבי עבור צעירים. היא נתפסת כמדינה שהם יכולים להגשים בה את החלום שלהם, היא נתפסת כמדינה שהם יכולים להגשים את הרצונות שלהם, לחנך את ילדיהם ולגדל את הדור הבא, כמדינה שהיא מדינה של סטארט-אפ, מדינה שאפשר להצליח בה, מדינה שנותנת לשאיפות שלך להתקיים. ואני חושב שזה אחד הנושאים שעלינו לטפח מאוד מאוד, גם בתהליך הקליטה. זאת אומרת, גם תהליך הקליטה צריך להמשיך לתת דגש לנושא היזמות ולנושא היכולת של האנשים ליצור ולמצות את עצמם ולהגשים את עצמם בארץ ישראל. כמובן שחיים יהודים תוססים והבטחת עתיד יהודי לדורות הבאים זה נושא שמאוד חשוב לקהילה היהודית בצרפת, זו קהילה שמאוד מקורבת גם לנושא הציוני וגם לנושא היהודי. צמיחה כלכלית בישראל, כפי שהזכרתי קודם, איכות חיים, משפחה, והעובדה שיש פה יותר ויותר דוברי צרפתית. אנחנו מדברים בעצם על כדור שלג שמתחיל, כי ככל שעולים יותר יוצא צרפת, יותר עולים מצרפת, אז יותר אנשים מוצאים עוד ועוד אנשים שהם יכולים להתערות בקהילה הזו ולהיקלט בה בצורה קלה יותר, כי יש להם את השפה ואת היכולת להיעזר באנשים שהגיעו מאותו מקום. כמובן שהתוכניות שלנו והסיוע בקליטה שלנו הוא נושא שנמצא על הפרק כל הזמן. כל פעם שואלים איזה תוכניות נותנים, איזה סיוע נותנים. לצערי גילינו גם שהרבה מהאנשים בחול, לא רק בצרפת, לא מכירים את הסיוע שמעניק משרד העלייה והקליטה. לא מכירים את מינהל הסטודנטים, לא מכירים את אגף היזמות, לא מכירים את אגף התעסוקה, את כל תהליך הליווי שהיום עולה חדש מקבל בישראל, לא מספיק מכירים אותו בחול, וזה שיקול מאוד מכריע בקרב העולים, האם לעלות לישראל או לא. כמובן שהוזלת עלויות הטיסה, והיכולת גם של אנשים לבוא ולבקר יותר ויותר בישראל, מקרבת אותם בסופו של דבר אלינו. אם אני מדבר על יעדי הגירה חלופיים שראינו, אז אנחנו מצאנו את אוסטרליה ובריטניה שמעניקים אישורי עבודה למהגרים מצרפת באופן חופשי ומספקים אחוז העסקה גבוה במקצועות אקדמיים, פיננסיים ואפילו במשרות ממשלתיות. אני מדבר על הכרה הדדית בתוכניות לימוד ותארים אקדמיים במדינות האיחוד האירופי, מה שמאפשר הגירה בתוך האיחוד האירופי באופן חופשי. רישיונות עבודה כמובן נתנדים באופן בלתי מותנה, והסכם דומה נחתם לאחרונה גם עם קנדה, בין קנדה לארצות הברית. קנדה ואוסטרליה מחזרות באופן פרואקטיבי אחרי בוגרי אוניברסיטאות בצרפת. צריך להבין שאם אני מסתכל היום על מה שקורה במאה ה-21 ברחבי הגלובוס, יש מאבק גדול לא על משאבי טבע בהכרח, אלא יש מאבק גדול על המשאב האנושי. אני חושב שכאן אנחנו צריכים להיות צעד לפני כולם. הרציונל שלנו בהיבט של הקהילה היהודית בצרפת. אז אם אנחנו מדברים על היהודים הקשורים לקהילה ולישראל, אנחנו מדברים על הרצון לתת להם ולהסביר שיש כאן חינוך איכותי לילדים, חיי קהילה ודיור, ליווי והקלה במהלך העלייה והקליטה, חשוב על מסירת מידע מהימן לאורך כל התהליך. זאת אומרת שהמידע שהעולה מקבל מהסוכנות בצרפת יהיה זהה למידע שבסופו של דבר מקבל במשרד העלייה והקליטה כאן בישראל, ולצורך כך אנחנו צריכים ליצור רצף של עלייה וקליטה בין הנתונים שנמסרים כאן, שם, לנתונים שהם אמיתיים ונכונים כאן. מדברים על סיוע אקטיבי בתעסוקה, הכרה בתארים אקדמיים, ייעוץ בדיור, שירות עולם בצה"ל, והסברה והסדרה של אופי השירות בצה"ל ומה המשמעות של עולה שעולה לישראל לגבי שירותו הצבאי, חיזוק התודעה הציונית וכמובן הרגשת השפה העברית, שזה אולי החסם המרכזי שציינו היהודים בצרפת, שמהווה חסם עבורם לעלייה בישראל.
בנוסף יש לנו את הקהילה המורחבת, שגם אותה אנחנו לא רוצים לאבד. את אותם 700,000 זכאי שבות שבות, את אותם 300,000 יהודים שפחות מחוברים לקהילה, וכן אנחנו צריכים לרתום אותם חזרה לתוך המעגלים. זאת המשימה, הייתי אומר, של שלב ב' של התוכנית הזו, שלסופו של דבר משרד התפוצות יצטרך להיכנס בהיבט של חינוך וזהות יהודית בעולם, אבל גם כאן, לתת יותר סיורי גישה והתנסות בישראל, ולהכיר את מדינת ישראל ואת ארץ ישראל גם למי שעדיין לא ביקר בה. התוכנית שלנו תפעל על פי כמה עקרונות מנחים. אנחנו מדברים על ניהול תהליכים, שיפור הטיפול ברצף העלייה והקליטה, על הגדלת ההיצע והסרת חסמים, שיפור תנאי הקליטה. כשאני מדבר על הסרת חסמים, ותכף אני עוד ארחיב על זה בהמשך, זה אחד הנושאים המרכזיים שאנחנו הולכים ליישם כאן, והרתמות של כל ממשלת ישראל לעניין הזה. אנחנו רוצים להגדיל את הביקוש, זאת אומרת שיהיו יותר תוכניות חשיפה לישראל, יותר חשיפה לתרבות הישראלית בצרפת, שהיהודים בצרפת יפגשו יותר ישראלים שמדברים אליהם ומביאים להם מה המשמעות של ישראלי, מה המשמעות של חייל ישראלי, מה המשמעות של סטודנט ישראלי, מה המשמעות של איש עסקים ישראלי, ולעשות פעולות פרואקטיביות לטובת עידוד העלייה. בכוונתנו להקים בחודשים הקרובים מנהלת לנושא הזה, שתנוהל על ידי איש משרד העלייה והקליטה, ותראה בעצם את כל התמונה כולה. החל מהרצף שנוגעים בו הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית מעבר לים, ועד לרצף העלייה והקליטה כאן, כדי שכשיש פתאום קפיצה של פניות בגלובה, כדי שכשיש פתאום קפיצה של פניות בצרפת, אנחנו נדע על זה בצורה מהירה ונדע ללכת לממשלה ולהיערך לזה בהתאם. אנחנו מדברים על שיתוף ותגבור מערך השליחים יחד עם הסוכנות היהודית בתוכנית משותפת, כדי לתת מענה לעומס של הפונים שנמצא היום בצרפת. אנחנו מדברים על שליחים שיסתובבו בין הקהילות יחד עם ההסתדרות הציונית ויעברו קהילה קהילה ויגיעו למקומות עצמם כדי לעודד ולדבר על ישראל. על תגבור הגלובל סנטר ומרכז המידע, על רכזי עלייה וקליטה כאן בארץ. זאת אומרת, מעבר לפרויקטים של הפרויקטורים שיש לי ברשויות המקומיות, אנחנו נפעיל רכזי עלייה וקליטה, שהמשיכו ולסייע לעולי צרפת, גם בערים שאין בהם פרויקטור דובר צרפתי, שגם הם יוכלו לקבל את אותו סיוע ואת אותה תמיכה ואת אותו הסבר בשפה הצרפתית, ואת אותו תהליך כדי לסייע להם בקליטה שלהם כאן, וכמובן שיתוף המידע בין הגופים שהזכרתי קודם. הסרת חסמים זה נושא מרכזי שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים לטפל בו, כי האבסורד הוא שמצד אחד זה לא עולה כסף. לא מדובר על תקציב, לא צריך עכשיו לגייס מאות מיליונים, ולא צריך לפנות לקהילות היהודיות בעולם ולגייס כספים בשביל להעלות את האנשים לכאן, אלא פשוט צריך להסיר את המחסומים, את המחסומים הבירוקרטיים, את המחסומים החקיקתיים שיש. אנחנו כבר התחלנו לפעול בעניין הזה. ציינה השרה קודם את הצעת החוק של חבר הכנסת שמעון אוחיון, שהשרה נלחמה עליה בשבוע שעבר בוועדת שרים לחקיקה. אני חייב להגיד השרה שעוד היום קיבלתי אימייל ממשרד הבריאות שהם הצליחו להגיע לאיזשהם הסכמות שאנחנו נבחן אותם בהיבט של הצעת החוק הזו על מקצועות פארה-רפואיים. לא יכול להיות שיהודי צרפתי שעסק במקצוע מסוים בצרפת, שהיא מדינה מערבית, נאורה, מגובלת, לא יוכל לעסוק באותו מקצוע כאן בישראל. ומהליך הזה יהיה מורכב, אנחנו נפשט אותו. אני יכול להבטיח לכם שזאת לא משימה פשוטה, היא לא תקרה מחר בבוקר, אבל התהליך הזה כבר החל, ואנחנו ננקוט פה בכל האמצעים. שרה אמרה לראש הממשלה, איפה שצריך להביא את זה לישיבת ממשלה ולהפוך את שולחן הממשלה בשביל זה, יביאו את זה לישיבת ממשלה. איפה שצריך ללכת לתהליכי חקיקה, אנחנו נלך לתהליכי חקיקה. ובסופו של דבר, ראש הממשלה גם שאל לפנייתה וביקש ממנכ״ל משרדו לעמוד בראש ועדה להסרת חסמים שתוקם. ואני חושב שאחד המסרים שאנחנו יוצאים איתו מהתוכנית הזו, זו ועדה להסרת חסמים, שיעמוד בראשה מנכ״ל משרד ראש הממשלה, ואני ארכז אותה יחד איתו. כל משרד ממשלתי, אם זה משרד הביטחון, ואם זה משרד החינוך, ואם זה משרד הבריאות, ואם זה משרד הכלכלה, יצטרך לבוא לוועדה הזו ולהסביר איך הוא מסיר את החסמים האלה. ואיפה שהממשלה, בהליכים שלה, לא תצליח להסיר את החסמים, כי הם נובעים מחקיקה, אנחנו גם נשנה את החקיקה הזאת, מאותם הטעמים שאמרנו קודם. אנחנו מדברים על ציונים, על הכרה בציונים, שהציונים בצרפת ניתנים בין 0 ל-20, ולא בין 0 ל-100 כמו שניתנים כאן, ואז מישהו שקיבל 15 בצרפת, וזה נחשב מאוד מאוד גבוה, פתאום כאן יש לו 75. אנחנו רוצים לתת פקטור, כבר שוחחתי על כך עם מנכ"לית משרד החינוך, הנושא הזה נמצא בבדיקה של משרד החינוך, ואני מקווה שבשבועות הקרובים גם יהיו לנו תשובות על הנושאים האלה. מבחינת ההתארגנות שלנו כבר בשלבים האלה, אנחנו מדברים על אגף הצעירים שלנו שיפיק תוכניות מיוחדות לקליטת צעירים.
תוכניות מבוססות של אולפנים, הכשרה מקצועית והכנה לחברה הישראלית בצורה מרוכבת, אם זה באמצעות אולפני ציון, אם זה באמצעות מרכז קליטה בבית ברודצקי. אנחנו מדברים על אגף היזמות שיפעיל תוכנית חדשה של מענק להעתקת עסקים קטנים. יש הרבה בעלי עסקים קטנים בצרפת, שעצם זה שהוא צריך לסגור שם את העסק שלו ולפתוח כאן עסק קטן, כי זה המקצוע שלו, זה מה שהוא יודע לעשות, כבר בזה יש לו הוצאות, כי הוא לא שכיר שמגיע ומחפש עבודה ונהנה מהוואוצ'רים של חיפוש העבודה וכו'. את המקצוע יש לו, הוא יודע איך לעבוד, כבר היה לו עסק מצליח, אנחנו נסייע לו במענק הקמה, כי החל מהיום הראשון של עסק שקם, הוא צריך לשלם לעורך דין ולרואה חשבון, דמי אגרת רשם החברות וכהנה וכהנה, לפחות את התהליך הראשוני נוכל לסייע לו בתהליך הזה. בנוסף אנחנו מדברים על העתקה של עסקים גדולים שיבואו לכאן עם העובדים שלהם, וכבר נערכת עבודה לגבי מיפוי של העניין הזה בצרפת. אנחנו נתגבר את הסיוע בתעסוקה ונקצה יותר לקורסים והכשרות מקצועיות גם מהתקציב הקיים שלנו, נתגבר את לימודי העברית לילדים ואת לימודי החינוך הבלתי פורמלי בשעות שאחרי שעות הלימודים. המנעד הזה שבו חיים העולים מצרפת שמגיעים ממדינה שבה יום הלימודים הוא עד 5:15, באים לכאן, בשעה הממוצעת שהילדים גומרים את בית הספר היא בערך, אני יודע, 12:30, 1:00, 2:00, במקרה ככה שיש יום לימודים ארוך, אבל עדיין זה יוצר פער, זה יוצר פער של שעות הצהריים של הורים שצריכים לצאת לעבודה. אנחנו ננסה לענות על הפער הזה לפחות בחלק נכבד מהמקומות, כדי לאפשר להורים לצאת לעבודה ולילדים גם להיקלט, ובאותו זמן לקבל את ההעשרה שהם צריכים בשפה, בלימודים וכו'. אגף עידוד עלייה שלנו הכין תוכניות מיוחדות לקליטה ועידוד עלייה לנגב ולגליל, כולל עלייה קהילתית, אם זה במסלולים של עלייה קהילתית, אם זה במסלול רגיל, ואם זה במסלול של מענקים שניתנים לעלייה לנגב ולגליל. כמובן שבתחום הפרסום והשיווק, כמו שאמרתי קודם, אנחנו רוצים להביא ליהודים בצרפת יותר מידע על מה אנחנו עושים כאן. אנחנו מדברים על תגבור מסיבי של ערבי מידע, אנחנו מדברים על תגבור של עריכת הירידים, אנחנו מדברים על שיווק ופרסום בצרפת. קצת בשביל לסבר את האוזן, אנחנו מדברים ברמת ירידי עלייה בצרפת, אנחנו רוצים להגדיל את מספר המשתתפים מ-5,000 ל-24,000 משתתפים שיעברו לנו בירידים ובכנסים בצרפת בערבי העלייה. אנחנו מדברים על הרבה יותר מההכפלה. אני גם חושב ש... כשנפתח את זה לשאלות, הסוכנות היהודית גם ידעו להגיד, אנחנו מרגישים את הדרישה הזו בשטח, אנחנו מרגישים את הדרישה של האנשים להגיע ליותר כנסים ולפגוש יותר אנשים. צריך להסתכל קצת מה קרה עם העלייה מצרפת בשנים האחרונות. ב-2009 היו 1,800 עולים, 8% עלייה ב-2010, 5% ירידה ב-2011. ב-2013 אנחנו רואים קפיצה של קרוב ל-70% במספר העולים מצרפת. אנחנו סגרנו את השנה עכשיו עם משנה המעמד ועוד תהליך שקרה בהמשך, 3,348 עולים מצרפת בשנת 2013, זה מספר חסר תקדים. אני יכול להגיד שנכון ל-28 בפברואר 2014 הגיעו 700, למעלה מ-700 עולים, שזה מספר כפול מהמספר שהיה בינואר-פברואר 2013, שגם הוא היה מספר גדול. זאת אומרת שאני לא איתה אם אני אגיד שיהיה לנו, ואנחנו נראה גידול משמעותי בעולים מצרפת. אנחנו, מבחינת היעדים שהצבנו לעצמנו, אנחנו רוצים ב-2014 לחצות את מחסום 4,000 עולים, ב-2015 את ה-5,000 עולים, וב-2016 להגיע ל-6,000 עולים מצרפת. זאת אומרת שלהכפיל את מספר העולים בתוך 3 שנים, או אפילו לשלש אותם מאז 2012. קצת נתונים על היעדים המועדפים על העולים מצרפת, אז כמובן שנתניה, ואני לא מפתיע פה אף אחד, תל אביב, אשדוד, חדרה, אשקלון, הרצליה וחיפה, רעננה. לאן שהם ירצו, ייסו. אמת. זה נכון. אגב, אחד הדברים שעלו, זה שהיא כמו רעננה שאנשים לא ידעו, אבל יד מאוד מועדף לעולי צרפת. אין שם פרויקטור ליוצא צרפת. ואפילו שהרשות לא הגישה את הבקשה לפרויקטור, אותם רכזי עלייה וקליטה שאנחנו נפעיל, יצטרכו לתת שם את המענה, כי אני לא יכול להיות תלוי ברשות המקומית בסיוע שניתן בסופו של דבר לעולים. קצת מבחינת המקצועות שלהם, אז אנחנו רואים א' שיש פה עלייה אקדמית באופן גבוה, 423 במקצועות הרפואה, אותו מספר בהנדסה ומחשבים, חינוך, 350 בחשבונות ומשפטים ועוד 680 במדעי הרוח והחברה. תראו, התוכנית הזו היא מצד אחד שאפתנית, מצד שני אני חייב לומר שהיא לא, יש פסוק כזה, לא בשמיים היא.
בפיך ובלבבך הוא. היא נמצאת היום בלב של כל העוסקים במלאכה. גם במשרד העלייה והקליטה, בקרב כל הפקידות מלמעלה ועד למטה, גם בסוכנות היהודית, גם בהסתדרות הציונית, גם בקרן היסוד, אני מרגיש שיש היום איזושהי נקודת אור, שהנקודת אור הזו אנחנו צריכים להמשיך ולהגדיל אותה לאלומה הרבה יותר רחבה. אני רוצה שוב להודות לכל מי שלקח חלק בתהליך.